אנחנו פה בחניית בית החולים נאצר, מצאנו רכב של פעילי חמאס שיש בפנים רימונים, קשרים טקטיים, דגלי חמאס ועוד ציוד של פעילי חמאס. חניית בית החולים נאצר. הוא לא נצור. יש כאן מי עדן מחוץ לבית החולים נאצר. מצאנו משלוח של תרופות לחטופים. ניתן לראות תרופות מלאות. תרופות שהיו צריכות קירור ולא היו בקירור. יש שם של כל חטוף.